אנחנו מוטרדים תמיד מאורך החיים של הכלים, זה בעצם הכסף שאנחנו מוצאים כל חודש על כלים. ניתן לראות שבמולטיטול של יורומק ניתן להשחיז עד 11 מילימטר את הכלי, שימו לב כל פעם משחיזים, עד 11 מילימטר, זה 11 מילימטר, ובעצם כל פעם, לפי מה שהשחזנו, בעצם אפשר להגדיל, הכלי הוא בסך הכל 100 מילימטר, אבל כאמור 11 מילימטר ניתן להגדיל. נראה עוד משהו מעניין, המולטיטול עצמו בעצם עובד, כאן יש לנו 9 מקומות שבעצם המולטיטול לא פעיל, הוא פעיל רק במקום הזה שיש את ההאמר, שהוא בעצם ברגע שהוא לפי כל לסיבוב, הוא מגיע לאותו כלי ורק אותו הוא מפעיל. אתה נראות אופציה מאוד יפה במולטיטול, שבעצם מונעת מהפנצ'ים לרדת ולעשות בעצם איזושהי שריטה בפח. אז בעצם המגנט מחזיק את הכלי כל הזמן מעל בתוך המולטיטול, צמוד על ידי מגנט, למנוע איזשהו אלמנטים של שריטות על הפח.